זוהר הקדוש אומר בחלק ב' דבר של פחד. אומר הזוהר הקדוש יש בשמיים מקום שנקרא חובה. איזשהו מדור שנקרא חובה. שיש שם אלפים אלפים של מלאכים רעים. שהם מחפשים טרמפ. שמישהו יקלל. ומתי שהם מוצאים מישהו מקלל, הם עונים לכנפיים של הכללה ומתחילים לשוט לחפש במי להיכנס. אומר הזוהר הקדוש לכן, כשאתה מקלל, אתה נותן חיות לאותם מלאכים שנמצאים בשמיים, מלאכים רעים, שנמצאים באותו מדור, באותו מקום חובה, שמשם יעלו וילכו לחפש אנשים, ומשם ילכו לעשות נזקים לאנשים. אז מה זה שווה לקלל? יצא לך משהו? פתרת בעיה שקיללת? אדם בכביש נוסע, מישהו עקף אותו, מקלל אותו, ימות, ימות, מה ימות בשביל עקף אותך? לקח לך 100 שקל, ימות, עשה לך ימות, אתה מקלל אדם. יש אלפי מלאכים רעים באיזה מקום, הם מחכים לטרף, הכפירים שואגים לטרף, הם מחכים לטרוף, אתה נותן להם לטרוף, אתה נותן להם להרוס את העולם, על מה? בגלל שמשהו לא מסתדר לך, אתה מחריב את העולם כי משהו לא מסתדר לך. תדעו, תיקחו את הזוהר הזה כל הזמן מול העיניים שלכם.